פרק שלישי, משנה ד' רבי שמעון אומר, שלושה שאכלו על שולחן אחד ולא אמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים, שנאמר כי כל שולחנות מלאו כצואה בלי מקום. דברים חמורים מאוד, תכף נראה מה הרמב״ם מסביר, קצת מקילים את העניין. על כאלה שהאכילה והשתייה שלהם היא שכרות, ביין שגור, בשכר טעו, נבלעו מן היין, הם עושים מהשולחן, מקום של שולחן הגוף ועזיבת התורה, עזיבת התורה במובן המוסרי, במובן החמור של המילה. אנשים שהם שוגים ביין ולא מעניין אותם לא תורה ולא מצוות, הם אדרבה, הם כאלה שהיה להם איזה מעלה רוחנית והם מאבדים אותה בשכרות ובהוללות. על זה נאמר שהם אוכלים מזבחי מתים, כאילו אוכלים מזבחי מתים, לא על סתם שלושה יהודים תמימים שיושבים ולא מדברים דברי תורה. אפשר לראות את זה גם מההמשך, שבו הפסוק שמובא לצד החיובי הוא גם כן בדרך השלה. למה? כתוב על שלושה שאכלו על שולחן אחד ואמרו עליו דברי תורה, כאילו אכלו משולחנו של מקום ברוך הוא, שנאמר וידבר אליי זה השולחן אשר לפני השם. הפסוק הזה, ידבר אליי זה השולחן אשר לפני השם, זה פסוק בחזקאל שמדבר על המזבח. הוא מתאר את בית המקדש של העתיד לבוא, הוא מתאר את המזבח, הוא אומר על המזבח, זה השולחן אשר לפני השם. נו, אז שלושה שיושבים על שולחן אחד, שולחן של אכילה ושתייה של בני אדם, ואומרים עליו דברי תורה, אז מעלה עליהם הכתוב כאילו שהם מעלים קורבנות על המזבח, כאילו אכלו משולחנו של מקום. זה כמובן שזה סופרלטיב כזה, זה משהו שאומר בדרך הפלגה שהערך של חילה הוא שתייה רגילה, כאשר אומרים דברי תורה הוא מגיע לערכו של קורבן על המזבח. כך צריך גם להבין את הצד ההפוך, שכאשר מדובר על דבר שהוא בניגוד, שהוא ההפך מתורה, למרות שבסך הכל אף אחד שם לא עובד עבודה זרה, אבל בדרך הפלגה אומרים שהם כאילו אוכלים מזבחי מתים. כלומר, כאן זה במובן השלילי, אשר זה לכיוון השלילי, לא סתם דבר שהוא חול או דבר תמים, וכאן זה בכיוון החיובי בהפלגה. שאם יושבים ואומרים דברי תורה, זה מעלה את המעשים של חול, מעשים של אכילה ושתייה רגילה, לדרגה גבוהה. מזה כמובן אפשר ללמוד וצריך ללמוד שבאמת מן הראוי ששלושה שיושבים ואוכלים יחד שיגידו איזה דבר תורה, לא רק לדבר חוויות מה היה כשהיינו בטירונות וכדומה, אלא לדבר משהו בדברי תורה. אבל גם אם יוצא שלא מדברים דברי תורה, זה עדיין לא הופך את השולחן לחלילה לזבחי מתים. זה משהו שהוא מבטא את הכיוון של האדם. אם יש לו כיוון טוב, כיוון תורני, אז הוא גם הופך את השולחן החול שלו לשולחן של קודש, וכאילו מעלה את האכילה והשתייה לרמה של עבודת השם. בהמשך, משנה הבאה, במשנה ה', נלמד רק את חלקה הראשון, כי הוא זאת משנה שמחולקת לשני תנאים שונים וממרות שונות. אומר חנניה בן חכינאי, חנניה בן חכינאי אומר, הנאור בלילה והמהלך בדרך יחידי והמפנה ליבו לבטלה, הרי זה מתחייב בנפשו. אז הרמב״ם מפרש פה את הממרה הזאת, את שלושת הדברים, בצורה שמדייקת את העניין בצורה מיוחדת. דהיינו, הוא אומר, הנאור בלילה לבטלה, ומי שיתבודד בנפשו
גם כן לא לתכלית אלא לבטלה. וכן המפנה ליבו מדרכי העולם, לא להשגת אמת, אלא לבטלה. מה הוא אומר פה? יש אפשרות להבין, בטעות, שהתנה לדבר על הנאור בלילה, שזה לא טוב. המהלך בדרך יחידי, שזה לא טוב. ודבר שלישי, זה המפנה ליבו לבטלה. לא, הרמב"ם מסביר ששלושתם מוסבים על המילה לבטלה, או יותר נכון, המילה לבטלה מוסבת על שלושתם. הנאור בלילה לבטלה, ומי שהתבודד בנפשו גם כן לא לתכלית אלא לבטלה. וכן המפנה ליבו מדרכי העולם, עוד מעט נגיד מה זה, לא להשגת האמת אלא לבטלה. הרי זה מתחייב בנפשו. דהיינו, שנאור בלילה, עצם זה שהוא נאור בלילה זה לא דבר גרוע. שאלה מה הוא עושה כשהוא נאור בלילה. אם הוא נאור בלילה לא לבטלה, אלא הוא נאור בלילה בשביל ללמוד יותר, או בשביל לעשות מעשים טובים אחרים שאפשר לעשות אותם דווקא בלילה, אז הוא לא לבטלה, אז הוא עושה דברים חשובים. המהלך בדרך יחידי. בשביל מה הוא מהלך בדרך יחידי? אם זה לבטלה, הוא נמאס לו, והוא סתם ככה יוצא להסתובב בחוץ, זה נקרא לבטלה. אבל יש אדם שהוא מהלך בדרך יחידי, והוא מנצל את ההזדמנות לחשוב על דברים, לחשוב חשבונו של עולם, לעשות חשבון הנפש, לחשוב מה הוא צריך לתקן, מה, איך הוא יכול להשתפר. אז מותר לו ללכת לבדו, להפך, זה מעלה, להתבודד ידוע מה שהחסידי ברסלב אומרים, שזה המעלה הכי גדולה לעשות התבודדות, ובהתבודדות הזאת לחשוב מחשבות טובות ולדבר דיבורים טובים עם הקדוש ברוך הוא וכדומה, זה טוב, לא מוכרחים לעשות זה דווקא ככה, אבל כל אופן זה לא לבטלה, להפך, זה למעלה, זה לדבר חשוב. מי שנאור בלילה, זה שהוא נאור בלילה זה לא טוב, תלוי בשביל מה הוא נאור בלילה. אם הוא נאור בלילה לא לבטלה, אלא למעשים טובים, תבוא לברכה. מי שמתבודד בשביל זה, גם כן. אבל אם זה לבטלה, אז זה יותר טוב לישון. אם זה להסתובב סתם בחוץ לבד, בלי תכלית, יותר טוב להיות בבית. המפנה ליבו מדרכי העולם, כלומר שהוא לא עוסק בעניינים של הצרכים של העולם, בענייני דרך ארץ, הוא מתבטל ממה שבני אדם בדרך כלל עושים, דיינו שהם עובדים, שהם עוסקים בפרנסתם, הוא מפנה ליבו מדרכי העולם, הוא לא מתעסק, לא מתאמץ, לא רץ להשיג דברים, לא להשגת האמת, אלא לבטלה. מה פירוש? אם הוא מפנה ליבו מדרכי העולם בשביל לשקוע יותר בעניינים רוחניים, לשקוע יותר בלימוד, והוא קצת מזניח את ענייני העולם, עד רבה, תבוא עליו ברכה. אבל מישהו מפנה ליבו מדרכי העולם, הוא לא עוסק בדרך ארץ, והוא גם לא עוסק בתורה. אז זה לבטלה. עליו נאמר, הרי זה מתחייב בנפשו. מה אתה מבזבז את הזמן? אם אתה לא עושה דברים חשובים, אז תעסוק בדרך ארץ, תתקן את החיים הגשמיים, תתפרנס, תעבוד, תעשה משהו חיובי. וכך גם לגבי הנאור בלילה, אז הרמב"ם מחדש לנו כאן, שהמילה לבטלה, קאי על שלושתם, הוא מדגיש בפירוש, הנאור בלילה לבטלה, מי שיתבודד, לא לתכלית אלא לבטלה, וכן המפנה ליבו מדרכי העולם, לא להשגת האמת, אלא לבטלה, על זה נאמר מה שנאמר, אבל כל אלה יכולים להיות בשביל מטרות חיוביות.